אם לא היה לי את השחר, הייתי מתעצל ללכת לבד לבית חולים, או לרופא. אבל שחר נתן לי את הדחיפה, כי יש בינוי, ומגיע לנו שמישהו יבדוק. וזה הלך צ'יק צ'ק, הכל די מהר הלך מאותו רגע, ובבית חולים גם ברגע שלקחו לי את אותו דם, את הטרמפולין, תוך דקות כבר הייתי בצנתור שלנו. הבאנו לידיעת כל העובדים שיש מכשיר שנמצא בחדר ישיבות, ועליו כתוב גם מי אנשים בחברה בקונטל שיודעים לעזור. כתוצאה מכך, לא מהססים, אלא עושים בדיקה, ומתקשרים לשחל, וזה רץ אז. אנחנו שומרים על העובדים שלנו, כן, כחלק מהאסטרטגיה. אז ככה שזה באיזה נדבך נוסף לבטיחות שלנו, הרפואית לעובדים. יש לנו בחברה אנשים מבוגרים גם, בגיל פנסיה. ואז יש כאלה גם שיעברו צנתור, זה ברור שזה טוב להם שיש להם מכשיר כזה סביב. בחודש שסבלתי מספר שבועות מצריבה בחזה ששייכתי אותה למציאות בחזה. בבוקר התלבטתי מה אני עושה, הלכתי לחתור בסאפ, ואמרתי למדריך ששואל אותי, פניך לא כתמול שלשום, מה קורה שם? אמרתי, תשמע, תהיה לידי, כי אם זה צרבת זה בסדר, ואם זה לב, שיהיה מישהו שיקח אותי לחוף. אחרי זמן מה הוא אכן ביקש ממני לחזור לחוף בשגיאה, ואז הגעתי לדעתי שתכה שהיא רופאה. אמר לי, אם יש לכם שחת, תתקשר לשחת ותראה אם זה באמת חומציות או לב. הגעתי למשרד, קשרתי לשחת, כעשר דקות הגיעו. אמבולנס נסע עם כל הצופרים שלו לבית חולים, ובבית חולים הם ליוו אותי פנימה ולא עזבו אותי עד שרופא לא התחיל לטפל בי ממש, ושהיה לי איזשהו מין חדרון קטן עם מיטה וטיפל בי, ורק אז הם עזבו את המקום. העלויות הן לא כאלה דרמטיות, אם זה נוסיף תחושת ביטחון וגם לעובדים הרגשה שהמעסיק דואג להם, ובטח שכשיש אירוע זה יכול להציל חיים בסופו של דבר, אז בטח שאני ממליץ את זה שלי.